איזה קליפ? יום ראשון. שלוש, ארבע, ו... יום ראשון. יום שני. יום שני. עצבני. יום שלישי. לא נגמר. רביעי. מיותר. וביום חמישי. מצב רוח חופשי. כי כבר סוף השבוע. ומחר יום שישי. יום שישי, את יודעת, אוווה. יש בעיר מסיבה, אוווה. נפגשים כל הלילה, אוווה. עד הבוקר הבא, אוווה. יום שישי, את יודעת, אוווה. יש בעיר מסיבה, אוווה. נפגשים כל הלילה, אוווה. עד הבוקר הבא. Bravo!